מהשבע בוחס, קבעתי ביום ראשון אחר כך, בלילה, בתל אביב, שבע בוחס גדול. מישהו עושה לנו, זה ידיד שלנו. עכשיו היום עשינו חשבון, התברר שביום ראשון בלילה זה כבר... זה כבר אחרי, כיוון שהחופה ביום שני. מה מינגס לכם? אחרי הרגבים ועושים? כן, כן. לא, אין לו בעיה מצד זה, הבעיה שלו מצד השבעה יומים. לראות כמו ירס דלצת השבע ברוכס מגמח למייס נור דשקיה, זה הבעיה שלו, נכון? כן, נכון, אז השאלה היא אם עושים לפני השקיה. אז הוא רק הזמן. כן. לא, אז השאלה, אם עושים לפני השקיה, מתחילים לאכול לפני השקיעה. הרביל מה אחי דלצה של הברוכס, מה זה? אם אומרים זה כאילו הכוס נורך. כלומר, אפילו אם איתן סעודה. כן, מתחילים לאכול. כן. טוב, אז מה זאת שבע? אנחנו לא עושים שבע ברוכס בין כל הספרים. הרי צפנים עושים רק ברכה אחת. ברכה אחרונה. השבוע. החיוב, מי שזה בתוך שלוש יום יש להם. אבל אם התחלנו לפני, כמו שבת. אז אם אומרים כאן, גם אם התחילו לאכול, הכל בסדר. אם מתנועים להם, פתאום הראש נמך. הוא אומר, החתן כאילו הלך, הגיע השקיע סחמה, אז כאילו החתן קם, הלך החוצה. נשארת, התחלת סעודה עם חתן, וגמרת בלי חתן. אם החוש נמצא והיום הלך, עולה. זה נקרא אבי הנחש.